לילה טוב, כתבה ריקי זקן. השעון כבר אמר שנהיה מאוחר וצריך כבר ללכת לישון. כולם ישנים, חלום מתוק, חולמים. ואני אחלום עליך. לילה טוב ונשיקה על המצח. נשיקות בלחיים, נשיקה על האף, משם לשפתיים. חלומות פז וליל מנוחה. תישן ותחלום לך. חלום על פרחים. חלום על צבעים. חלום על קוביות. כי השעון כבר אמר שנהיה מאוחר. וצריך כבר ללכת לישון. לילה טוב.